הנה עוד פעם סרטון מחדש. קיבינימט הערב הזה. יש צבע? גדול, אורי. תנו לי לראות. לא, הוא נכנס מתחת לסירה. איך אני אצלם? חיליק, תביא ביד אותו כבר, זהו, שים את החכה בסטנד. שים את החכה בסטנד. תמשוך ביד. רגע, צריך להגיע לרון. תיזהר אורן מהחיכוך בסירה. תמשוך אותו שלא יגיע למנוע. תן אחי, תן לו מכה. תמשוך כבר. תן לו מכה. יואו! יפה, חתיכה. יואו! גם חתיכה יפה. זה המאגן. אתה מצלם עדיין? כן, בטח. תרים לגובה. וואו! כל הכבוד למיידיי. איזה חתיכה. כל הכבוד למיידיי. רגע! זה 17. זה 17, 16, 17, לא? לא יודע, תיזהר מהגן שלי. כל הכבוד מיידיי, כל הכבוד. הגן לא ייכנס בך. רואה אותו.